שלום וברכה. אני לא יודע מי מכם אחראי על שיבוצי שמירות, ומי אחראי אצלכם על שיבוצי השמירות. אצלנו במושב זה אני, כבר חודש ומשהו, זה מה שאני עושה. יש לנו הגנה היקפית מסביב למושב, ואני אחראי על מי שומר עם מי, איפה ומתי, כבר חודש. ויצאתי מדעתי לחלוטין, מרוב שיבוצים, ואני חושב שזה גם לימד אותי משהו מאוד עמוק, על מה שקורה כאן מסביבנו. דבר אחד זה כמובן על ההתגייסות, מעוררת ההשראה שכולנו רואים אותה כל הזמן, גם אתם שהתגייסתם ממש כדי לשמור עלינו, אבל גם העורף שבתוכו יש המון התגייסויות ועזרה הדדית אנשים שוב מסביבי כאן במושב שמקדישים את זמנם הפנוי ואת שעות השינה שלהם ועל חשבון העבודה שלהם ושומרים כדי שכולנו נרגיש יותר בטוחים. אני חושב שקורה כאן עוד משהו במושב שלי מבחינה חברתית. אני רוצה להשתמש באיזה דימוי מעולם האפייה, שזה הדימוי של גלוטן. אני מאוד מקווה שאתם מתעסקים בבצקים. גלוטן, שזה החלבון שיש בחיטה, הוא מה שהופך את הבצק למה שאנחנו כל כך אוהבים בבצק. כמה שאנחנו לשים את הבצק יותר, אז הוא יותר אלסטי ויותר גמיש, רשתות הגלוטן שלו נפרסות בצורה יותר עמוקה, והוא לא נקרע. זה מה שהופך בצק לבצק טוב, מידת הגלוטן שבו. ואני ממש מרגיש שבמושב מסביבי זה מה שקורה כרגע. המושב לש את עצמו מחדש, מבחינה חברתית. אמר לי מישהו שבחודש האחרון הוא למד להכיר יותר אנשים במסגרת השמירות, ממה שהוא הכיר ב-20 שנים שהוא גר כאן. ואני חושב שזה יכול להיות דבר שמסמל יפה את גם מה שיכול לקרות, ואני מקווה וגם קצת מרגיש שקורה לחברה הישראלית בעת הזו, גם במלחמה שיכולה ממש להתיך גורלות של אנשים אחד עם השני ברגעים מאוד קצרים, כמו שאנחנו נחשפים לזה בצורה מאוד מרגשת בימים האחרונים, אבל אפילו לא רק במלחמות, אפילו בשטחי הכינוס, בשמירות, כשאנחנו יש רגעים מתים. יש את השיר המאוד יפה של רחל חלפי שקוראים לו קצר, שאומר אני עדיין מתקשה להקל שמאחורי כל חלון מואר מסתתר סיפור חיים לא פחות עמוק משלי. כי כל אדם הוא באמת שער לאיזה עולם שהוא תלת מימד שלם, ואני חושב שאם בפעם הבאה שאנחנו עולים לשמירה נזכור את הדבר הזה, או שאנחנו פוגשים איזה מישהו ואפשר לעשות עוד איזה צעד ולנסות להתקרב עוד ולהכיר עוד, אני חושב שהחברה הישראלית יכולה ללוש את עצמה קצת מחדש אחרי השנה הקשה שעברנו מבחינה חברתית. וכשאנחנו נצא מהמלחמה הזאת, בשש אחרי המלחמה, אנחנו גם, אני מקווה, נבין הרבה יותר טוב בבצקים, אבל גם ניכנס הרבה יותר חזקים מאיך שיצאנו אליה. אני שולח נשיקות וחיבוקים וגעגועים, ונזכור שכל אדם הוא עולם שלם, חלון שדרכו נשקף עולם מואר. להתראות.